ברוכים הבאים לקורס המקוון הישראלי הראשון בנושא קורסים מקוונים, או כמו שכולנו אוהבים לקרוא להם, מוק. אני עמרי רוט, הבעלים של סטודיו סילואטה, חברת הפקות לסרטי וידאו ואנימציה, עם דגש על תחומי החינוך, ההדרכה והלמידה. ואיתי הצוות המובחר של ערוץ המו"פ במכון מופת. רותי סלומון, ראש צוות פדגוגיה, אסף עמית, מנהל פרויקטים, ודורין אמר פאסט, מעצבת חוויית משתמש. בשנים האחרונות הגיעה מהפכת המוק לישראל, עם הקמת קמפוס, הקצאת משאבים ממשלתית, ובכלל, מודעות כללית לנושא. את הקורס הזה בנינו אחרי לא מעט התנסויות ועבודה בתחום, מתוך רצון להפיץ את הידע שצברנו ולהעביר אותו הלאה. הקורס הזה מתאים לכל מוסד אקדמי או בעל תפקיד שקיבלו אישור ותקציב להפקת קורס מקוון ונמצאים רגע לפני התחלת התהליך, וגם עבור בעלי ניסיון שמעוניינים בחשיבה ביקורתית והעשרה בתחום. במהלך הקורס אנחנו נזכור את כל שלבי העבודה שבדרך, מהקמת הצוות, דרך הגדרת מטרות ובניית שלד הקורס, נעבור בצילומים ובסוגי סרטונים, איך כותבים מטלות ומעריכים את הלומדים, ועד להרצה ושיווק הקורס בפועל. המטרה היא שתקבלו כלים וידע שיאפשרו לכם לנהל את תהליך הפקת הקורס בצורה הטובה ביותר. תוכלו ללמוד מטעויות שאנחנו עשינו בעבר, לקבל טיפים שימנעו מכם להיכנס לדרכים ללא מוצא, להתלבט יחד איתנו בדילמות מרכזיות בתחום, כמו האיזון שבין פדגוגיה להפקת וידאו מרשימה, או האם כדאי להביא שחקן או פרזנטור במקום מרצה שלא עובר מצלמה בצורה טובה, ולהכיר את האפשרויות השונות שקיימות במערכת האדקס. חשוב להדגיש שכל הידע והתכנים שנעבור עליהם במהלך הקורס מבוססים אך ורק על ניסיוננו האישי, והם בגדר המלצה בלבד. אז אולי אנחנו נראים מרשימים ומקצועיים, אבל ההחלטות בידיים שלכם. במהלך הקורס נפגוש ונראיין מומחים בתחום הלימוד המקוון, כמו מנכ"ל אדקס העולמי, נציגים מישראל דיגיטלית ואנשי אקדמיה מהארץ ומהעולם. בדרך כלל היינו ממליצים שבניית הקורס תתבצע על בסיס תבנית מסוימת, שעוזרת ללומדים לצפות מראש איך יראו היחידות השונות ומהו אופן הלמידה. אבל אנחנו בחרנו באופן מודע לעשות שימוש בקורס הזה בכמה שיותר טכניקות למידה וסוגי סרטונים שונים, כדי להציג בפניכם מגוון אפשרויות שתוכלו לשאוב מהן השראה. לכן במהלך הקורס תתקלו בסרטוני מרצה פרונטליים כמו זה, אבל גם בסרטוני אנימציה, רעיונות, אינפוגרפיקות, צילומי מסך, סצנות דוקומנטריות ועוד הרבה דברים אחרים. מקווים שתצליחו לעקוב. אתם בטח יודעים שמחקרים מראים שאחרי כמה דקות הלומדים מאבדים קשב. אז לא נאריך במילים ונצא לדרך.